אוקיי, שלום לכולם, אהלן אמנה, נעים מאוד. אנחנו נמצאים פה בפודקאסט שרשרת של פרויקט 555, שרשרת בנושא התנדבות, ואולי אני אתחיל עם להסביר למה בעצם בחרתי לראיין אותך, ואז נשמע אותך. אז אני ואת עכשיו שותפים לאיזושהי דרך שאולי נחזור אליה בהמשך, אנחנו עובדים עכשיו ביחד, אבל באופן מאוד מאוד מקרי, שתינו בעצם בזמנים נפרדים, עשינו בעבר את אותה התנדבות. אני ב-2018 וב-2019 טסתי לאתיופיה להתנדב עם הקהילה היהודית, ואת, בלי שידענו בכלל, שנה אחריי גם כן טסת לאתיופיה להתנדב בקהילה היהודית, לא בדיוק אותה קהילה, תכף ניכנס לזה. כשהייתי צריך לראיין, פתאום אמרתי, וואי, אף פעם לא באמת ישבנו ודיברנו על זה לעומק, למרות שאנחנו עובדים כל כך הרבה ביחד וחלקנו את החוויה הזאת מכיוונים שונים, וזו ההזדמנות שלנו היום קצת לדבר על זה. אז אולי אני קודם כל אבקש ממך רגע להציג את עצמך, ואולי לספר על מה זה בדיוק התנדבות בקהילה היהודית באתיופיה. אוקיי, מעולה. אני רגע סוגרת את הדלת. התחיל פה רעש של עיר, סליחה. טוב, אז אני אספר באמת שזכיתי להיות בקהילה באתיופיה 3 פעמים. פעם הראשונה באמת הייתה ב-2019, הייתי שם לחודשיים, ואז בזמן הקורונה טסתי שוב פעם לחודשיים, לשליחות שהיא דומה וקצת שונה. אני אסביר בדיוק מה השליחות עוד רגע. ובפעם השלישית זה היה בתחילת שנה, לפני שנה, בחודש אלול הקודם, והייתי שם ככה בחגים ובשביעי באוקטובר, ואחר כך חזרתי לארץ. אז ההתנדבויות היו קצת שונות בכל פעם, אבל באופן כללי אני אספר שבאתיופיה, למי שלא יודע או יודעת, יש קהילה יהודית מדהימה שמתחלקת לשניים. חצי מהקהילה, או יותר, הקהילה יותר משמעותית וגדולה, נמצאת בעיר שקוראים לה גונדר, שזה קצת כזה ירושלים של אתיופיה, כזה עיר שיש לה כזה מסורת וכזה, והקהילה השנייה נמצאת באדיס אבבה, שזה העיר בירה, היא קצת יותר תל אביב, אם צריך להסביר. אז גם האופי של הקהילות קצת שונה, יש את והזיכרון שלי הירושלמים ואת גם התל בקהילה אביבים. באדיס דוברת אנגלית ברובה. אני התנדבתי באדיס, והמנה התנדבה בגונדר. נכון. אז גם, כאילו, זה לא סתם תל אביב שאת אומרת, האנשים שהגיעו לאדיס, האנשים שהם ברובם במקור מגונדר, אבל כבר עשו איזשהו צעד, שהם שמעו שאולי הם יעלו לארץ, הם כבר מכרו את הדברים שלהם, כבר עברו לעיר הגדולה, ואז מצאו את עצמם שם, אז באיזשהו מקום הם כאילו כבר יצאו מהכפר, וזה נכון. ישנה את התודעה שלהם. וגם תלוי מאיפה הם הגיעו באתיופיה. כל האנשים בקהילה בעצם הגיעו מכפרים בכל אזור אתיופיה, לסוג של מחנה, קהילה, כדי לעלות לארץ. יש שם משפחות שמחכות 20 שנה, 15 שנה לעלות. זאת קהילה מדהימה, ואני מרגישה שיותר משהתנדבתי שם, פשוט למדתי המון. בעקבות 3 הפעמים האלה, אז פתחתי השנה תוכנית בארץ, במדרשה שקוראים לה עין הנציב, מדרשה לבנות לפני צבא, שבה פתחנו תוכנית לעולות מאתיופיה שעלו ממש בשנתיים האחרונות, ועם כל ההבנה שהחלום להגיע לארץ הוא חלום גדול שמתנפץ בצורה מאוד משמעותית כשמגיעים לכאן, מול הקושי והכאב של הסתגלות במקום חדש, אז אי אפשר להישאר רק ברצון להתנדב באתיופיה, וצריך לעשות משהו גם כאן. והתוכנית הזאת, זה מה שעשיתי בשנה האחרונה, בצורה ממש אינטנסיבית, גם להקים את התוכנית וגם ללוות וללמד בעיקר תורה במדרשה כזה לפני צבא. 12 בנות מדהימות, שאת חלקם כבר הכרתי מהקהילה באתיופיה, או את אחים שלהם הגדולים, וזכיתי גם לפגוש אותן פה בארץ. מה זה ההתנדבות באתיופיה? אם אני אומרת במשפט, זה באמת פשוט לבוא, להיות חלק מקהילה, באיזשהו לב פתוח, ורצון גם לפגוש, גם ללמוד ביחד, להרגיש את החיבור העמוק של כולנו ליהדות, והרצון להרגיש אחים מתוך המרחב הזה.
איזשהו מקום של סולידריות כזאת, של להגיד כאילו למרות שהמדינה שלי כרגע לא נותנת לכם לעלות, וכמובן שזה מאוד פוליטי, אני כאמנה מוכנה ורוצה להרגיש חלק מהקהילה שלכם, ללמוד מכם, ללמוד ביחד, להביא לכם את הידע שיש לי בגלל השפה העברית שלי במסורת היהודית, וזו חוויה מכוננת גם באתיופיה וגם בישראל. כל אחת מעלה גם הרבה מחשבות ותהיות והרבה קשיים, וגם הרבה למידה ויופי, ובעיקר מפגש עם נשמות מדהימות מדהימות מדהימות. אני רוצה רגע לחזור לתחילת הסיפור, אמנה, וכפול, בוא נדבר רגע גם על תחילת הסיפור של יהדות אתיופיה, כי את אמרת זה משהו שלדעתי הוא לא בהכרח מובן מאליו, מדינת ישראל לא נותנת לעלות, זה פוליטי, וגם לתחילת הסיפור שלך עם יהודי אתיופיה, אז אני אשאל את זה כאיזושהי שאלה כפולה. קודם כל אולי תסבירי רגע איך זה שיש עדיין יהודים באתיופיה. כולנו מכירים בעצם את מבצע משה ומבצע שלמה, ואת כל השנים הגדולות שבה יהודי אתיופיה עלו לארץ. מי עוד נשאר שם בכלל? למה הם עוד שם? למה מדינת ישראל לא נותנת להם לעלות? ואולי בתוך זה אני גם אשאל, איך את, אמנה שגדלה בלב ליבה של הציונות הדתית, האליטיסטית, כאילו, ולמדה במדרשות, והייתה לא יודע, בואו נגיד את זה בסטריאוטיפ, מאוד אשכנזייה, איך את מוצאת את עצמך טסה לאתיופיה לעבוד עם הקהילה היהודית? שאלות ממש מעניינות. קודם כל אני אגיד שכל השאלה הפוליטית, והשאלה, זו שאלה רחבה, כאילו גם מי יהודי, מה זה יהודי, כאילו אני לא אכנס לזה. אני כן אגיד בצורה פשוטה שכל האנשים שמחכים כרגע לעלייה באתיופיה, יש להם משפחה מדרגה ראשונה בארץ, או הורים או אחים או ילדים. כל המשפחות שם זה משפחות שיש להם כבר קשר עמוק לישראל, חלקם פשוט נפלו בין הכיסאות, בירוקרטיה, המשפחה שלהם עלתה אבל הם כבר התחתנו והם רשומים כמשפחה אחרת והם נשארו באתיופיה. חלקם נשארו בכפרים עד תקופה יותר מאוחרת, ורק אחרי כמה שנים של עליות הסכימו בעצם, ואולי בצדק גם, לעזוב את הכפר, לעזוב את החלקה החקלאית, לעזוב את הבית ולקחת את הסיכון להגר למדינה אחרת. חלקם או רובם משפחות שבמהלך הדורות האחרונים שבעצם היה איזשהו פיצול בין ביתא ישראל שנשארו כקהילה יהודית לאנשים שבעצם היגרו לכפרים ונטמעו באוכלוסייה, אז הרבה מהם הם משפחות שהן מעורבות, אבא נוצרי עם היהודייה ולהפך. אז זה בעצם הקהילה, אבל כל האנשים שאני פגשתי הם אנשים שמרגישים חיבור עמוק לעם ישראל ולארץ ישראל, והם גם רוצים להתאחד עם המשפחות שלהם, שכאילו אני חושבת על מדינת ישראל שלקחה אחריות על הסיפור הזה של יהודי אתיופיה, וכן, והמתחיל במלאכה אומרים לו גמור, כאילו אתה לא יכול לעצור באמצע ולחשוב שכאילו אתה עשית את שלך. מתוך אהבה עמוקה לתרבות האתיופית ולקהילה הזאת, אני חושבת שמדינת ישראל מרוויחה מלא מזה שהם חיים פה ונמצאים פה וחלק מהעם שלנו, וזה יפהפה, ואני מרגישה זכות על כל אחד שמצטרף אלינו. זה פוליטי מאוד כי קודם כל אנחנו יודעים שיש עליות ממקומות אחרים, וצבע העור קובע, לצערי. צבע העור וזה שהמשפחות שמגיעות לכאן מאתיופיה הן משפחות מאוד עניות, שעזבו את כל מה שיש להם כדי לעלות לארץ. גם אם יש להם השכלה, היא השכלה שלא מתקבלת בישראל, אז זה להביא לפה משפחות שזקוקות לתמיכה. וגם אני אגיד שפשוט כל פעם שיש בחירות אז יש עלייה, אז אפשר לחשוב לבד, כאילו. ואיפה את בסיפור? זה הסיפור הגדול של יהדות אתיופיה. כן. איך את מגיעה לשם בכלל? במקרה ממש, כאילו פגשתי מישהי שריכזה את המתנדבים שם, היא הכירה אותי ואמרה שהיא חושבת שכדאי לי לבוא ומתאים לי. יש מלא שליחים מדהימים שבאמת עברו באתיופיה. אני כן חושבת שאם אנחנו מדברות על התנדבות, אז זה מרחב מאוד מורכב, בעיקר לבוא להתנדב בקהילה כזאת, וכנ"ל על הארץ, ואולי ניתן כמה דוגמאות, כי זה מאוד מאוד רגיש להיות מתנדב, להיות מתנדבת במקום שבו את הפריבילגית,
את מגיעה מהמקום שהוא החלום שלהם, את מגיעה עם ידע וכסף ואחריות, וכל הדבר הזה יכול לייצר הרבה מאוד קונפליקטים פנימיים, וגם לא, זה לא פשוט להיות מתנדבת שבאמת מיטיבה ולא מרעה. ואני חושבת שכאילו שוב, אם אנחנו מדברים על התנדבות, אז הדרך, זאת אומרת, מה בעיניי הופך מתנדבת למתנדבת טובה? התנדבות להתנדבות טובה, שבאמת מגיעים מאיזה מקום של השתוות אמיתית עם האדם שאתה פוגש, השתוות נשמתית, כאילו, נכון, לי יש יותר כסף, אבל מבחינת עומק המפגש שאני מבקשת לייצר, אני באה לפגוש אותך, אותך, אני באה להביא את מי שאני, שותפות גורל למה שקורה בעולם, ומשהו כאילו שמאוד מאוד מגיע עם ענווה, אולי בעיקר ענווה זה המילה. אני מאוד באתי מהמקום הזה, באתי ללמוד, חיפשתי באותה תקופה להבין מה זה פשטות, מול עולם מאוד מורכב ומול עולם בורגני ומול עולם כל מיני שאלות, ובאתי גם לחפש ובאתי להכיר ובאתי לראות מה זה עבודת השם, ובאתי להתפלל בחגים במקום שירגיש לי יותר נוח מהבתי כנסת שגדלתי בהם. אז אני חושבת שבמקום הזה מקום טוב. וכנ"ל אני אגיד על התוכנית שהקמתי פה בארץ, שהיא דרשה ממני באמת כאילו מאמץ נפשי עילאי ושל זמן, אבל כאילו מה שהרווחתי מהמפגש עם 12 נשים פשוט מטריפות, זה כאילו מבחינתי כאילו רווח עצום. אני רוצה רגע לחזור עוד רגע, נשים בצד התוכנית שהקמת, נגיע לשם, אני רוצה כן לדבר דווקא על אתיופיה. את הזכרת את זה קצת, אבל אני אולי אשים על זה את תשומת הלב שלנו, שיש דבר נורא מורכב ללכת להתנדב במקום כמו אתיופיה, בטח שיחסי הכוחות מגלמים תפקיד כל כך מרכזי, שכל אחד מאיתנו בא ממקום כל כך שונה וכל כך אחר, ולפעמים הפער הוא בלתי נסבל. הביקורת הרבה פעמים על התנדבויות, יש היום עולם שלם של, גם בישראל וגם בעולם, אנשים לבנים שטסים למדינות עולם שלישי להתנדבות, או מה שלפעמים קוראים לו תיירות עוני, ללכת ולראות את הכאב ואת הסבל, ובעצם לקבל תחושת משמעות, ובעצם לקבל משהו סקרן, כאילו להיות בסוג של ספארי. את מאוד מודעת לזה, אז הייתי רוצה לשאול אותך, כשאת טסת לאתיופיה, מהמקום שלך, למקום שהוא כל כך אחר, מה היו הקווים המנחים שלך כשפעלת מול הקהילה, ומה היה החיסון שלך כנגד הסכנה הזאת של היחסי כוחות הבלתי נסבלים שעומדים בינך מתנדבת לבינם המקומיים? שאלה ממש טובה. קודם כל נראה לי שמשהו, קודם כל אני אגיד שכל פעם כשחזרתי מאתיופיה אמרתי שאני לא הולכת לשם יותר, כי זה ממש קשה. כאילו, לא התנאים, באמת המפגש הזה כל הזמן עם הזרות, עם השוני, עם הצורך כאילו להחזיק כל הזמן את המרחב הזה, הוא ממש לא קל. הפחד, כאילו, למה אני עושה את זה, האם זה טוב, למי זה טוב, כאילו, אז, וכל פעם חזרתי כי התגעגעתי למקום, לאנשים, ממש, כאילו, משם חזרתי. אני חושבת שקודם כל משהו בסיפור של הקהילה היהודית באתיופיה הוא קצת חיסון טוב בפני עצמו לתופעה הזאת, כי אני מגיעה לפגוש קהילה, לפגוש אנשים שיש לי קודם כל איזושהי תחושת באמת אחוות עם מסוימת איתם, או שותפות גורל מסוימת, וזה כבר מרכך את הפערים. כאילו ללכת ברחוב באתיופיה זה לפעמים בלתי נסבל, ואז אני נכנסת לתוך השטח של הקהילה ואני מרגישה שהגעתי הביתה קצת, עדיין לא הביתה, יש כאילו פערים עצומים ועמוקים, אבל משהו בזה שזאת קהילה יהודית הוא מאוד מאוד מרכך את זה. היכולת שלי לנסות במרחב לא להביא את חוץ מצבע העור שלי שאין לי איך להסתיר אותו, אבל לא להביא שיח על כסף, לא לבוא עם בגדים, לא יודעת, באתי עם 3 בגדים שלבשתי אותם
בהתחלפות, לא קניתי שום דבר, אכלתי כמו אתיופית, כאילו ממש ניסיתי לא לשדר את ה כאילו את הפערים במרחב הציבורי. והשתדלתי שמה שאני מביאה זה לא כסף ולא מי יוצא איתי לבית קפה, זה מי רוצה ללמוד איתי סיפור של רבי נחמן, מי רוצה לשבת איתי ביחד ולקרוא משהו, כאילו להביא המון המון מרחבים של רוח שבהם כאילו זה באמת משהו שאני פוגשת בן אדם סופר עמוק ומדהים שחוויית החיים שלו, וזה משהו שגם הייתי אומרת לתלמידות שלי השנה, כאילו אתם הרבה יותר מגניבות מכל הישראלים שאני מכירה, כאילו אתם חיות עם שתי נקודות מבט על העולם של אתיופיה וישראל, אתם חוויתם חיים סופר מעניינים, משמעותיים, עם המון המון כאב וקושי, ועם הגירה סופר קשה שהפכה אתכם להיות בחורות מורכבות, עמוקות, שיש להן מחשבות מיוחדות על העולם, יש לכם שתי תרבויות שאתם יונקות מהן, זה מדהים, כאילו אתם עוקפות אותי באלף דברים, אני מקנאה בכם, אני גם רוצה להיות אתיופית. וזה אני חושבת מקום שהוא יכול לעזור, כאילו. כן, אז אני שומע בעצם שתי דברים, קודם כל את מדברת על להגיע בצניעות וענווה ולבוא וללמוד מהאנשים שאת בעצם, ולראות דווקא את המקום שבו יש להם איזשהו הון צלבוני עלייך או עלינו. הדבר השני שאת מדברת זה על הסיפור הזה של הקהילה ושל היהדות, ושהעובדה שאת באה, שאנחנו משתווים אל מול הקהילה בעצם, שהעובדה שאת יהודייה והם יהודים ויש לנו איזשהו קורפוס משותף להיפגש מולו דווקא מניח אותנו באיזושהי אותה סירה. ועל זה אולי אני רוצה לשאול וקצת יותר להתמקד בסיפור הזה של הקהילה. כאן אולי אני אדבר על הניסיון שלי ועל מחשבות שהיו לי. גם אני בעצם התנדבתי באתיופיה בקהילה פעמיים, פעם אחת באדיס, פעמיים באדיס, פעם אחת עם גיחה לגונדר. ואחד מהדברים שזכורים לי מאוד ביחסים האלה בין ישראל ואתיופיה, זה שהיהודים באתיופיה הם בעצם בתודעת, הם קצת פליטים, כמו מחנות הפליטים הפלסטינים, הם בוחרים לשמר איזשהו מצב קיים, הם אומרים אני באמצע הדרך, אני רוצה להגיע, והם לא משתקעים או משתרשים בשום צורה, אלא הם כולם מחכים לסרטיפיקט לעלות. בנוסף, יש להם, מי שמתחזק להם את היהדות, זה בעצם אנשים מישראל, כמוני, כמוך, מה שיוצר מצב שבו כל הנהגה מקומית שמתפתחת במקום, ברגע שהיא מספיק מתקדמת, מעלים אותה לארץ והמקום נשאר עם איזשהו חלל ולא מתפתחת איזושהי קהילה מקומית. וזה הדבר שתמיד נורא הפריע לי, כלומר, אני זוכר שאני התנדבתי באתיופיה, היה שם בני עקיבא, ולימדנו את המדריכים שהיו אתיופים, כל מיני דברים ביהדות, וששנתיים אחר כך כל המדריכים האלה כבר גרים בארץ, ושהגענו, לא יודע, ששמעתי שבקהילה אין אף אחד אחר. אז איך את מתמודדת עם זה, כאילו, איך את מרגישה שהדבר הנכון, מה הדבר הנכון לעשות שם? שאלה ממש טובה. קודם כל ראוי לציין פה למי שלא מכיר, שהקהילה באתיופיה, זאת קהילה שמי שמנהיג אותה זה חבר'ה צעירים, יש מבוגרים בקהילה כמובן, אבל זה פשוט מדהים לראות מקום שבו מי שכאילו באמת מנהיג את המקום ונותן את הרוח זה חבר'ה בני 25, בני 18 שמדברים ומלמדים תורה והם חזנים והם יושבים בוועד מנהל של הקהילה, כאילו מטורף, באמת אנשים מדהימים. אני אגיד על זה שני דברים, קודם כל שאני כאילו בלופים שעשיתי לחזור לאתיופיה באמת הרבה פעמים חזרתי וכבר התחלפו האנשים, ואני דווקא מאוד מאוד שמחתי לראות שבסוף באמת לא צריך אותנו כשליחים, זאת אומרת אנחנו מביאים הרבה כאילו רוח וחיבור של סולידריות, אבל הקהילה מתפקדת, האנשים שם יודעים להסתדר מצוין, הם אלה שמחזיקים את הקהילה, ודווקא אפילו התחלופה הזאת היא באמת מייצרת מנהיגות חדשה, כאילו הלוואי שכאילו בכל המקומות זה היה קצת ככה, שאנשים מפנים את הכיסא שלהם אולי מכורח המציאות ואולי לא, ואז פתאום כאילו כל פעם הייתי מגיעה ואומרת כזה וואו לא זכרתי אותך מפעם הקודמת, איך אתה כאילו הפכת להיות כזה הבחור הכי מנהיג בקהילה. אני חושבת שזה דבר מבורך. בהקשר הזה אני אספר
במהלך השנים האלה שאני גם הייתי באתיופיה, בעיקר חברים טובים שלי, ופה אני אציין שם של חבר שקוראים לו מרקצ'ו, שכבר נמצא בארץ וגם בזכותו הקמנו את התוכנית השנה, שהקימו בקהילה ארגון שקוראים לו בני עצמאות. הוא נמצא בגונדר. בני עצמאות זה בעצם חבר'ה מתוך הקהילה שבתוך הפוליטיקות של פרויקט 10 והמממנים מאמריקה וערב מישראל, שכל הזמן משחקים בהם בעלייה, במי מקבל תפקידים, במי מקבל כסף, במי מקבל... הם החליטו שהם רוצים להיות עצמאים, והם הקימו באמת את הקבוצה, את החבורה הזאת שקוראים לה בני עצמאות, שגם עוזרת כלכלית למשפחות שממש זקוקות, וגם מייצרת כל מיני פרויקטים, ואחד הרעיונות שלהם זה דווקא באמת לייצר עוגן חזק למי שכרגע לפחות נמצא באתיופיה. לפני 3 שנים הם הקימו ישיבה שקוראים לה ישיבת בני עצמאות. אני זכיתי בפעם האחרונה לטוס, כאילו ללמד בעצם בישיבה, ולא, כמובן שהכל מחובר, אבל הם הקימו את זה בשיניים. אם מדברים על התנדבות, אז מרקצ'ו הוא באמת איש של שליחות, והכספים שלהם זה מחברים בארץ שמממנים, והם שכרו מבנה והם מלמדים את עצמם והם ישנים שם, כאילו בעצם מאפשרים לחבר'ה כבר יותר גדולים לצאת מהבית, שזה משהו שבאתיופיה לא קורה כי כולם גרים בחדר אחד, 6, 7 אנשים. ושם אני באמת הצלחתי לראות בפעם הראשונה כאילו איזשהו גם הלך רוח של הקהילה, שהחלום לעלות לארץ הוא לעולם לא ייגמר, כי כאן המשפחה שלנו, זה ארץ הקודש שלנו, אנחנו יהודים, אנחנו רוצים לעלות, וגם לגור באתיופיה זה ממש סיוט. דרך אגב, מלחמה נוראית באתיופיה גם עכשיו, 100,000 הרוגים, חטיפות של יהודים, זה ממש ממש לא קל, אבל בתוך הדבר הזה אנחנו כן כרגע נמצאים פה ואחראים על עצמנו ועצמאים ומפתחים תורה ומפתחים קהילה, שזה דבר מדהים. בתוך המקום הזה אני אספר סיפור אחד עליהם, כי זה הסיפור אולי הכי מרגש שקרה לי באתיופיה. בפעם האחרונה שהייתי, אז הם עשו פעילות לחבר'ה של הישיבה שהם ארגנו בעצמם כמובן, ואני באתי כאורחת, ישבתי בפעילות שהיא באמהרית, הם מעבירים, הם עושים ואני רק משתתפת. זה היה לי מאוד כיף, ומישהו קצת מתרגם לי וקצת מסביר, וזה היה אחרי החגים, זה היה כאילו מין סיום כזה לאיזה כזה לימוד שעשינו, והם הכינו משחק חבילה עוברת, וכל פעם פותחים מוזיקה, פותחים, יש משימה מכלום, כאילו מה, עיתונים, טטטה, כן, אני מדברת על מקום עם מלא עוני, משחק וכולם צוחקים ושאלות מצחיקות ושאלות אישיות ומשימות, ואני מאוד חיכיתי לראות מה יקרה בסוף, הקטע של המתנה. וכשהגיעה העטיפה האחרונה, עכשיו זה כאילו מי שיוצא יוצא כי זה מוזיקה וכזה, אז יצא מישהו, פותח את העטיפה האחרונה, ורגע לפני המתנה המשימה שהם כתבו היא עליך לבחור את האדם במעגל שאתה רוצה להביא לו את המתנה. ואני אהבתי על זה כי הם כאילו ברגישות עמוקה של אנשים לא פריבילגיים שמבינים שגם בתוך הקהילה שלהם ובתוך הקבוצה הזאת יש אנשים שיש להם יותר ויש אנשים שיש להם פחות. יש בקהילה אנשים שיש להם משפחות בארץ ששולחות כסף ויש אנשים שלא, ובתוך הדבר הזה במקום שלמישהו רנדומלי יצא המתנה שבתוך העטיפה, הם רגע לפני אמרו הוא יצטרך לבחור למי להביא את זה, והבחור שפותח את זה מסתכל מסביב ובוחר את הבחור הכי עני בחדר, שאני יודעת שהוא הכי עני בחדר, ומביא לו את המתנה, והוא פותח ובפנים יש שעון, והוא לובש את השעון ואני מסתכלת במעגל ואני גם רואה שאולי הוא היחיד שאין לו שעון במעגל, וזה רגע של מבחינתי כאילו היה לי כל כך חזק, כי באמת זה הראה לי איך גם אנחנו מדברים על התנדבות, אבל איך כאילו מה זה התנדבות? כאילו היכולת להיות אדם רגיש בעולם שמסתובב מתוך תשומת לב מי כאילו איפה אני יכול לתת, מה לי יש ומה לאחר אין, ואיך אני יכול לתת למישהו בצורה שהוא בכלל לא ירגיש שזה צדקה, רק כי שיחקנו משחק ויצא שהוא קיבל את המתנה, רק כי אני אוהב אותך אז יאללה בחרתי בך. זה היה לי כל כך מרגש, וגם כאילו לימד אותי על התנדבות
כאילו משהו מאוד מאוד עמוק. וואו. הסיפור שאת מספרת מאוד מתחבר לי להלכות צדקה ברמב"ם, על 8 מעלות של צדקה, ושהמעלה הגבוהה, באמת יש לנו איזושהי מעלה של, בעצם המעלה הגבוהה ביותר בצדקה, זה לתת למישהו עבודה, זה לא צדקה. ואת כאילו בחרת לסיים באיזשהו סיפור של מעבר בין צדק לצדקה, איך עברנו מאיזושהי התנדבות שבה מגיעים אנשים, אני לא יודע, את מגיעה ממקום שבע לאיזושהי קהילה מוחלשת או במצוקה, לסיפור בכלל של העצמה קהילתית, ואיך קהילה מבינה את עצמה, שאני לפחות חושב באיזשהו מקום שזה תמיד, כאילו שהתנדבות זה דבר שהוא, אנחנו באיזשהו מקום שואפים לבטל אותו, ושאנחנו תמיד באיזשהו מקום, אולי אמר דבר אחר, נתינה אנחנו לעולם לא נבטל, מרקם חיים של קבלה ונתינה זה דבר שתמיד יישאר, הרעיון הזה של התנדבות מלכתחילה, מניח הרבה יחסי כוחות במציאות שאנחנו לא תמיד שואפים להישאר בהם. אנחנו ממש לקראת סיום. אולי הייתי רוצה שנסיים בעצם איך שסיימת ללמד בארץ, בדבר הזה של כיתה של נשים מאתיופיה במדרשה דתית, אז בעצם דרכנו הצטלבו ועברנו, בעצם עברנו לאיזושהי, לפתח איזה רעיון אחר לקהילה אחרת לגמרי, שדווקא מתעסקת קצת יותר בעולם החרדי ובאנשים ובפלסטינים, ואולי הייתי רוצה לשאול, זה מתחבר למה שאמרת קודם, והתשובה תהיה נורא קצרה, אני שומע אצלך מתח בין לאומיות לאחרות. יש אצלך איזושהי אחריות נורא גדולה על האתיופים, כי הם שייכים לאותו לאום כמו שלנו. מצד שני, את תמיד מחפשת באיזשהו מקום את האחר, לא משנה איזה חירויות. אולי הייתי רוצה שתספרי מקום שבו ההתנדבות באתיופיה הידדה לך דווקא עכשיו בפעילות שאנחנו עושים. אוקיי. אז אולי קודם אני אגיד שכאילו באופן כללי אני מרגישה על עצמי שהשונות והמגוון מאוד מאוד מושכים אותי, לא מתוך סקרנות, כמו שמתוך קרבה. כאילו אני לא יודעת להסביר את זה, זה נשמע לא יודעת, אבל יש לי איזו תחושה כזאת שבאמת החירות היא קרובה אליי ממש, ואולי זה גם דרך טובה להגיע איתה להתנדבות. מה אני יכולה להגיד על לאומיות? אני חושבת שגם במהלך השינוי, הפעמים שהגעתי לאתיופיה בכובעים שונים ובתקופות שונות בחיים, גרמו לי לשיח אחר עם החבר'ה, בין שיח של בהתחלה יותר כאילו לדבר על המדינה, ליכולת ללמוד איתם תורה שמדברת על הכוח גם של להיות קהילה יהודית בגלות, והחשיבות של הדבר הזה. ובאופן כללי אני חושבת שבאמת מה שמתחבר לי שזה כל מפגש עם עוד תרבות ועם האחר, בעיניי היא הזדמנות ממש ממש משמעותית למפגש שלי עם עצמי פנימי, ושל יכולת להרחיב את הראייה שלי. אולי הדבר שהכי ריגש אותי בסוף התוכנית השנה בעין הנציב, זה שהיה מלא קונפליקטים עם המדרשה. לא הייתי קוראת לזה גזענות, אבל החירות, כאילו איך אני משלבת 12 נשים אתיופיות שעלו לארץ בתוך קהילה בורגנית אשכנזית של בנות מקטמון פתח תקווה שמגיעות למדרשה ליברלית פמיניסטית, והיה שם המון גם פעמים שזה התחכך וחוסר רגישות למה זה גזענות במובן העמוק. אבל הרגע האחרון של השנה שעשינו סבב סיכום והבנות של המדרשה פתאום אמרו כמה להם זה היה משמעותי לפגוש אותן, זה היה מבחינתי השיא. כאילו לא היה פה בנות אתיופיות שהצטרפו אלינו לשנה של מדרשה ואנחנו עשינו להם טובה שאירחנו אותם, אלא כמה קיבלנו מזה, מהמרחב המשותף הזה של כיתה אתיופית, שלפעמים אני עושה שיעורים ביחד ולפעמים בנפרד, ואולי זה גם החלום שלי על ישראל פלסטין. כאילו היכולת הזאת להרגיש שאנחנו באמת מקבלים מהיכולת לחיות במרחב משותף שבו כל אחד לא מאבד את הזהות שלו ומדבר את התרבות שלו, את השפה שלו, את מה שהוא גדל, ועם זה כאילו יש מפגש שמייצר כאילו שמייצר באמת יופי, כאילו יופי בעולם וריגוש ושמחה. לא יודעת, מה שאני זכיתי לו.
בשני המפגשים, גם עם פלסטינים, גם עם אתיופים. תודה רבה, אמנה. בדיוק סיימנו את הזמן. כיף לדבר איתך. נראה לי שסיימנו את ההקלטה גם. אז עוד לא. עוד לא. אה, אז אני הייתי רוצה להגיד שממש מעניין לשמוע את כל המחשבות שלך. אותי זה מלמד הרבה, אני מרגיש שאני לומד ממך כל הזמן. אה, בטח לתת מבט על סוגיה כל כך מורכבת של ללכת ולהתנדב בקהילה שאני מצד אחד מרגישה איתה איזושהי שותפות גורל, מצד שני כל כך אחרת, להגיע באיזושהי צניעות וענווה למקום ולהבין שאני לומדת לא פחות ממה שאני נותנת בו, ושבעצם בכל פוטנציאל, הייתי אומר הרבה פעמים שיח יחסי הכוחות יכול לייצר הרבה גבולות בעצם. הרבה פעמים אם אנחנו עסוקים יותר מדי בצדק וביחסי כוחות האלה, אז אנחנו כל אחד קצת נשאר בשלו, אם כל דבר הוא ניחוס תרבותי, אז קצת קשה להיפגש, ואני ממש מרגיש שאני לומד ממך את אומנות המפגש, איך אנחנו נפגשים בצורה שהיא לא בולעת ולא פטרונית, אלא אנחנו באמת נפגשים בצורה שהיא גם, יש לי את היכולת לתת ויש לי את היכולת לקבל, ולא פחות מלתת. זהו, אז שיהיה שבת שלום. תודה רבה, רועי, איזה כיף.